זה שכל הטורף יש לו את המצרף הטבעי שלו. אבל מה הייעול הזה של הפרידה והשם גרים ביחד ורופצים ביחד? הייעול הוא שהמצרף לומד איך לאמץ את התכונה של הטורף של עצמו. כלומר ככה בתורת הנפש, בגלגול הקודם, שזה או שהיית צעיר או ממש בגלגול קודם, אתה נטרפת. אז אנחנו כפסים כולנו יהודים, זה היה איזה ערב שטרף אותי. מה התיקון? מה התיקון בנפש? כשזה נקרא בגר זה ערב עם כאב. שאני מצליח, כל הטורפים זה אורות מרובים של תורו, וכל הנטרפים הם כלים של תיקון. ומה התיקון הגדול, שזה תיקון של משיח, זה להמשיך את אורות התורו וכלים תיקון, כלומר שהכלים תיקון הכבס יהיה זאב. שהכבש יצליח לקחת את הטורף שלו ולאמת אותו, להפנים אותו, להחדיר את עניינו לתוך האישיות של עצמו. זה המסר הפנימי כאן של כל הפסוקים. שאז יש שלום. עכשיו, מתי הדבר הזה יוכל להיות? שהנצרף יכול לאמץ את האורות המרובים של תורש הטורף. אתן רק דוגמה כדי להמחיש את זה. אתה לא צריך להיות ממש שמישהו אכל אותך חי. מישהו, סבלת ממישהו, היית עובד איתו מישהו, והבור שלך טרף אותך. יצאת עם צלקת בנפש, משהו חמור ביותר, לא שלך. מתמטי פה. בדיוק מה שיעקב באה, שזה באיזה מימד, זה באמת קרה ליוסף, שהוא נטרף. הוא חשב שהוא נטרף לגמרי, הוא מת, אבל הוא באמת נטרף. הידי החינקור, שזרקו אותו לפועל ואחר כך מקרו אותו למצווה, סוף חלילה אחר כך למצווה. מה התיקון שלו? שאם הוא עושה את התיקון הזה, גם כן לא שונא את האחים שמקרו אותו, בגלל שהוא זוכר, והתיקון שלו לאמץ את כוח הטורף לתוך עצמו. עכשיו, יש בזה גם כן לעומת זה בצורת הנפש. הלעומת זה, זו תופעה ידועה מאוד בשואה של יהודים שזה מחלה בנפש. שנעשו כמו נאצים. שמע מזה לא. זה הפוך מהתיקון. גם בדור שלנו היה אחד כזה. גדול, אומרים שבהמשך אנחנו נסביר קצת על אינטליגנציה, כמו IQ. אחד מאלו שהגישים באמירה של מאפרונות עם ה-IQ הכי גבוה, שזה מאיינשטיין, זה בובי פישר. שהוא המאסטר של השח העולמי, שלא קם כאן, לפניו לא היה, ואחריו לא יקום. והוא כמובן יהודי. ומה שקרה לו, נבך, זאת אומרת לפני כמה שנים, באיסלנד. מה שקרה לו נבח, שהוא
הפך להיות שונא ישראל, אנטישמי הכי גדול שיש בעולם. אמא שלו יהודיה וגם האבא הביולוגי כנראה גם יהודי. הוא הפך להיות השונא יהודים, שונא ישראל הכי הכי מפורסם בעולם. שהוא גם... יש שאומרים של IQ הכי גדול. אז זו דוגמה של נרדף או נטרף שהופך להזדהות עם הטובף. אז הוא שיבח את היטלר עם עצמו. פיתגנו, כתבנו מכתב מחיית כפיים, איך שכל אמריקה זה רק תף פי של ישראל. זקני ציון וכו' וכו'. עכשיו, זה החיצוניות עד הקצה של הנטרף מתדמה בחולי נפש לתורף. אבל יש את התיקון. התיקון האמיתי זה שוב שאפשר להמשיך אותם של תיקון. שזה נקרא בגלל זה בן כבס, ונאמר עם גדי ירבה צחוק. וזה משהו משיחי לגלל. ומתי יכול דבר כזה לקרות? רק שמתקיים הפסוק האחרון, הקודם את הפרשה, לא ירבה ולא ישחית ובכל הרקודי. למה? כי כאן זה נתינתם, כי מלא הארץ דעת השם תבעי כאן מים לים וחסוך. שיש דעת הבעיה שמלא את כל הארץ, כמה נעמה חסוך, שמה זה דעת הבעיה? איך דעת הבעיה? זה פועל שלום בין הטורף לבין הנטרף, עד כדי כך שהנטרף הנפגע יכול לאמץ את העולות, את הכוח הטובי של הטורף אותו, של הפוגע בו. ושכל האנרגיה האטומית הזאת תהיה אנרגיה לצורכי שלום. מה זה דעת השם? הגילוי של דעת השם, שהגילוי הזה יפעל את הייעוד המשיחי של ההגעה הזה בן כבש, שהכל יוצא, שלא נשכח, הכל בגלל האזור. זה כמו שכתוב בספר הכוזרי, אחד מהדיונים, הכוזרי החכם היהודי, מדבר, מתווכח עם המלך כוזר. אחד מהנושאים שם, למה השם נקרא בכלל חיות? למה יש סבל כזה בעולם, בטבע של לטרוף? שאחד טורף את השם. למה השם נקרא כזה בעולם? שיש טורפים ונטרפים. שאלה חמודה. מה זה הדעת השם? שבגלל שכמלה הארץ דעת השם כמה מן המחסים לא יראו ולא ישחיתו, וממילא בגלל זה אבן כבש ונמר עם גדי ירבץ, זה בדיוק התשובה לגושה של הדעת השם. למה השם ברא טורפים? ברגע שאני יודע למה השם ברא טורפים, אז ממילא לא יראו ולא ישחיתו. הידיעת הסוד הוא ממתיק את הדין, כלל גדול. עכשיו הפסוק ממשיך ואומר, כי מלא הארץ דעת השם, הארץ מלא דעת השם, כמו מה? הארץ מלא דעת השם כמים לים מכסים, כמו המים מכסים את הים. למה הוא כותב, למה זה הדימוי? אלא שידוע בתורה, בחסידות, שארץ, ארץ ו...
וים זה אמה דידגליה, יבשה, ארץ, וים זה אמה דידגסיה. וזה בדיוק אומר, מה זה הדעת השם? שזה לדעת את סיבת הטבע, איך השם ברא את העולם עם טורפים ונדלפים. צריך לראות כל דבר במקיף, באזור שלו, להחזיר אותו לעם הדיקסיה. אפילו לשמור כזה, יש גם יהודים, כמו שאמרנו קודם, שיכול להיות שיש לך אבו חסיד עם כל הלבוש, הוא טורף. ואתה נטרפת. זה יהודי, למה השם ברק אלו יהודי? זה מה שכתוב בחסידות, שצריך לראות כל יהודי בשורש שלו באק. אז אתה יכול להיות רבי, יכול להיות אותו נער קטון שנוהג בה. יכול להיות מנהיג של הטורפים ושל הנגרפים. אם אתה יכול לראות את שניהם בעמדית כסף. זה הסוד של כמלה הארץ דעת השם כמיים לים החסיד. שהדעת השם זה הדעה למה השם ברא כזה עולם, כזה עולם אכזרי. השם שם הוויה זה שם הרחמים. למה יש אכזריות כזאת בעולם שלנו? כמובן שכמו שאמרנו שיש יהודים גם כן שהם טורפים, כל שכן בקו החומר שיש כל המשך, כל הגורם. כבשה אחת בין השבעים זאבים, חיות טובות. אז זה מה השם ברפת. יש סוד. הסוד זה כמה הם נהיה מחסים, זה עמד יקרס. שזה במקיף, המקיף העליון. והתוכנית על, ככל אשר אני מראה אותך, את תבנית, מה זה תבנית? תבנית זה משהו תבנה, כמו שנסביר בהמשך במאמר בעין פייס. שתי דרגות תבונה, שזה תבנית המשקל, ותבנית כל כיוון, וכן תעז. לפי התבונה, וכן תעז. לפי התבנית, הסתכל בו הביתה, וברעם. כמו שכתוב, כל התנאים והמראים שראו למעלה, ככה רבלבי, אבא שהרבי אומר, כל דבר ראו למעלה, השורש, אמרו למעלה. מה השורש? כל השורש הזה קיים, כמה הם נהם החסים. ושם רואים למה השם ברקת. זה גם דומה לעבורת המפורסם של רבלבי סמדי, רק בסוף ימיו המאשים היו נותנים לי עכשיו את העולם, הייתי נוהג, מנהיג את העולם כמו שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. ולא, הרבי אמר את זה גם לא רק בסוף ימיו, זה גם בתחילת דרכו. הוא אמר שאני נוהג ומנהיג את העולם, אם זה היה נתון בידיי, בדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא עושה. זה רק מי שהוא הגיע לזיעת השם, כמיים, הים החסים. ואז יש שלום, יש וגם זה במקבץ, ונאמר עם ניר בת.